בוקר טוב, יום ראשון, מסכת נזיר, דף ו עמוד א', למדנו מחלוקת בין בר פדה לבין רב מתנה. מהי נזירות? האם נזירות היא נזירות של 29 ימים, או שנזירות היא נזירות של 30 יום? אומרת, מביאה גמרא ברייתא, שבברייתא כתוב, מי שאמר הרי אני נזיר ונטמא יום 30, סותר את הכל. אומרת הגמרא, מילא לרב מתנה זה ברור, כי זה בתוך השלושים. אבל לבר פדה, שאתה אומר 29, אז לכאורה למה זה סותר? זו הייתה השאלה של הגמרא. נשאלת השאלה, לרב מתנה זה כן בסדר, הרי רב מתנה סובר שמקצת היום ככולו. אז לכאורה, מה אכפת לך שהוא יתגלח ביום השלושים, שעה אחרי תחילת היום? אז כבר מקצת היום ככולו, וממילא הוא כבר כאילו יתגלח, הוא כאילו הוא כבר עשה את יום השלושים. אם כן, מדוע? גם לרב מתנה, בקיצור, גם לרב מתנה יש לשאול למה טומאה ביום השלושים סותרת לרב מתנה. בראשונים נאמרו חמש שיטות בעניין זה, ויש בהם יסודות גדולים ומעניינים. תוספות אומר שמה שאנחנו אומרים שמקצת היום ככולו, נאמר רק לגבי תגלחת. אבל זה ברור שאם הוא נטמא לפני שהוא יתגלח, לא נאמר שזה כבר נחשב כאילו תמו ימי הנזירות. צריך שהוא יעשה פעולה, במילים אחרות, שתפסיק את הנזירות. זה לא שאוטומטית הנזירות פסקה. זו אפשרות אחת. ככה רבנו פרץ אומר במפורש, שהדין של מקצת היום ככולו, רק אם הוא עשה איזה מעשה של השלמה, כמו גילוח, הבאת קורבנות וכדומה, ובלי זה לא. אפשרות שנייה, אומר המאירי, למה אם הוא נטמא ביום השלושים סותר, ואנחנו לא אומרים מקצת היום ככולו, כמו שמצינו בזה וזווה, שהם סופרים שבעה נקיים, וטובלים ביום השביעי מדים מקצת היום ככולו, אבל אם הם ראו לאחר הטבילה, סותרים. כך גם כאן, הטומאה כאילו מפקיעה את אותו, את אותה טהרה שהייתה קודם. הנפקמינה בין תוספות למאירי עצומה. לפי תוספות, הדין הזה נאמר רק שטומאה סותרת, רק אם עוד לא יתגלח. לפי המאירי, גם אם הוא יתגלח, זה לא יעזור. ברמב״ם, פירוש המשניות כתוב, שפירוש שלישי לכאורה, שבאמת מדין מקצת היום ככולו, נחשב שהוא נטמא אחרי מלאת ימי נזרו. אבל רבנן סוברים שאם אדם נזר 100 יום, והוא נטמא ביום ה-101, סותר 30. למה? אז כלומר, כי לעולם הם סוברים שכנראה קודם שאדם הביא את הקורבנות, הוא סותר לפחות 30 יום. אז ממילא, גם כאן הם הסברו שהוא סותר את הכל. אז זו אפשרות שלישית. אפשרות רביעית, אומר רבנו טודרוס, שבאמת, אחרי אם הוא מדאורייתא, באמת זה לא אמור לסתור. זה באמת רק גזירה מדרבנן, שמא יאמרו שגם אם הוא נזר 30 יום שלמים, זה לא יסתור את זה. רש"י והתוסטרין אמרו שבאמת לרבנן לא אומרים מקצת היום ככולו. ומה שכתוב שאם גילח ביום ה-30 יצא, זה רק לשיטת רב לזר, שחולק על רבנן. אוקיי. אז יש כאן באמת מחלוקת מאוד מאוד מעניינת. רק נוסיף עוד נקודה אחת, שלגמרא ברור שמקצת היום, לראשונים האלה ברור, בשלב השאלה, שמקצת היום ככולו, זאת סברה שוודאי רב מתנה מודה לה. בתירוץ, אנחנו מבינים בעצם שהסברה הזאת שמקצת היום ככולו, זה בעצם נתון למחלוקת תנאים כנראה. נקודה נוספת שחשוב לומר, האם הדין הזה של דעת רבנן ביום ה-101 זה סותר 30 יום, כשאדם נטמא אחרי 100 ימים, מסתבר שכנראה יש מחלוקת גדולה בראשונים, האם הסתירה הזאת של 30 יום זאת סתירה מדאורייתא, או שבעצם זו רק סתירה מדרבנן. עוד נקודה שיש להעיר בה, היא באמת על השאלה האם יש דין גם במקצת היום ככולו, האם צריך לעשות איזשהו מעשה של סיום, או שהמעשה של הסיום הזה הוא חסר משמעות. אגב, באבלות אנחנו מכירים דבר דומה.
יש איזו הכרזה שמכריזים לאבלים, אומרים, תקומו, אתם כבר יכולים, מכירים איזה פסוק, מישעיהו, והם צריכים לקום. באמת תמיד הייתי טועה, ואם הם לא קמו, ואם לא הכריזו להם את הפסוק, אין דין מקצת היום ככולו? לפחות כאן רואים שזה כנראה נתון במחלוקת ראשונים. שלום, שלום ובוקר.